אוקיי, עכשיו אתה רוצה שזה יהיה רק בשביל הכיף. עכשיו אין אפשרות רק בשביל הכיף. כאילו אם אתה מצליח אפילו לעשות מזה כיף, סימן שזה גם חסר לך. אין אפשרות בעולם הזה לעשות משהו בלי שהוא יהיה חסר לך. ואם הוא חסר לך, מחויב שתפחד מכך שהוא לא יהיה לך. אבל יכול להיות שחסר לו כיף. שנייה רגע. אין אפשרות שתתחיל עם בחורה בלי שתרצה להתחיל איתה. כי בשום פנים, כאילו, כי אם מבחינתך תהיה כל כך טוב לך, כל כך זה, למה להתחיל איתה בכלל? זה בזבוז זמן. תבין? ואם אתה חושב שזה לא בזבוז זמן להתחיל איתה, זאת אומרת שזה מביא לך תועלת. ואם זה מביא לך תועלת, אתה מפחד לאבד את התועלת. עכשיו, אפשר לאזן את החרדה, אפשר לאזן את הפחד, אפשר לאזן את התלות, אבל אי אפשר בלי בכלל. אתה מבין את ההבדל? אני מבין. מה אתה מבין? שאני רוצה שחתום ציפיות, כי אי אפשר להביא אותך למצב שאתה תתחיל עם בחורה ושלא אכפת לך מה היא תגיד. אם לא אכפת לך מה היא תגיד, למה נדבר איתה? אני גם לא, יש לי בעיה עם המילה להתחיל, זה גורר את... שכח להתחיל, מת. לפנות, ליצור... אני הולך בעולם, אני רוצה לדבר עם כל מיני אנשים. אוקיי, אני רוצה להגיד שלום לזה, לזאת, אני לא רוצה שהם יהיו כאלה משמעותיים, כלומר, אני רוצה שאני יהיה המרכז של... קודם כל, האם הבנת שאין אפשרות... אני הבנתי שאם לא חסר לי, אז אני לא אעשה... אם ב-100% לא חסר לך, לכן חייב שיהיה גם קצת חסר לך. מה שאתם תבינו בבוא היום, שההבנה הזאת מובילה להבנה אחרת. ההבנה הזאת, שתמיד יהיה חסר, כשהסימון נופל לבן אדם, זה מביא להבנה חדשה שהוא אומר, אני לא מוכן שתמיד יהיה חסר. אני רוצה שאף פעם לא יחסר שום דבר. אני כרגע הופך לו את ההבנה שתמיד חסר למחויב. למה עכשיו הוא מוכן שיהיה לו חסר? באופן יחסי, אם הוא יבין את זה, הוא יהיה מוכן. אבל כשיפול לו הסימון, וואלה, תמיד חסר, מה שהוא ירצה, לא רוצה יותר, אני לא אכפת לי מה, לא, כבר, הכל שווה כי זה תמיד חסר, ועכשיו מה שהוא ירצה זה את אף פעם לא חסר. ואז שהוא ירצה שאף פעם לא יהיה חסר, עכשיו נביא אותו לסוף הדרך. אבל זה מהלך זה. אבל בהתחלה... מה? זה בסוף, בסוף, בסוף. הוא יגיד, עכשיו הבנתי מה אני רוצה. אני רוצה שאף פעם לא יהיה חסר. אין בעיה, עכשיו נביא אותך לשם. אבל עדיין הוא מסתפק להבין שתמיד חסר, זה מספק אותו. זה כולם, זה לא אתה, כן? עכשיו, בכל מקרה ככה, תמיד יש חיסרון, השאלה היא זה המינונים. עכשיו, ככל שאתה תעשה יותר תרגולות מחשבתיות ברמה אינטלקטואלית, לא רגשית, אינטלקטואלית, תרגולות מחשבתיות, ממש כמו חידון תנך, שיש חידון תנך, אני אעשה לך חידון, אתה תיקח דף, תרשום מה כל הדברים הרעים, ותכף נעשה חלק, מה כל הדברים הרעים בלהיות לבד, אוקיי? אז אני אעשה לך כמו בחידון התנך, כל דבר רע תסביר לי מה הוא טוב. ברמה השכלית, אם תהיה מסוג, ככל שתהיה מסוגל להסביר לי טוב יותר, מה טוב בכל אחד מהחסרונות בלהיות לבד, כשאתה מתחיל עם הבחור, כשאתה פונה לבחורה, צריך את הקשר, אתה תחווה יותר חופש. תבין מה אמרתי עכשיו? מה הבנת? אני גם אראה את הצד השני של גם, כלומר הסיכון שבוא נגיד היא לא תצליח, היא לא, זה לא יצליח איתה אינטראקציה, לא יביא לשום מקום, אז אני אראה את הדברים הטובים גם שלהישאר לבד, אפשר. אתה זוכר מה דיברתי לך סוף פעם אחרונה? אמרתי לך שפה אני אביא אותך למצב שכשאתה תתחיל עם הבחורה אתה תגיד אני רוצה שהיא לא תסכים. כן. אבל זה אפשרי רק אם אתה מצליח לקחת את הרע ולראות, הנה אני יודע מה, אני בכלל, מה פתאום, אני לא רוצה לוותר, אני לא רוצה שהיא תסכים, הלוואי שהיא לא תסכים. כן. יפה, זה יפה. עכשיו, שמה זה אומר פרקטית? מה אתה מחייך? זה אפשרי, ברמה הטכנית, זה אפשרי, מה? לא, אני מחייך שאתה מרוצה. אני מבחינתי, מה שאתה רוצה, יש צדדים לפה ולפה. תסתכל, ברמה הטכנית, מה המשימה שלך כרגע? אז זה עובד ככה, קודם כל, אמרנו שאתה מתחיל עם הבחורה, נגיד, שאתה פונה, לא משנה איך תקרא לזה, מתחיל, ממשיך, לא משנה, אוקיי? המטרה היא זה שאתה תחווה יותר בחירה. שלא תחווה שזה מחויב, שתחווה שזה אפשרי. אני לא חייב להשיג אותה, אני בשביל הכיף מה שאמרת. עכשיו, כדי שאתה תרגיש שזה בשביל הכיף, ולא רק תגיד שזה בשביל הכיף, בשביל זה אתה צריך למצוא מה טוב בזה שהיא תגיד לך לא. ככל
ככל שתמצא דברים יותר טובים בזה שהיא תגיד לך לא, ככה כשאתה תפנה אליה, זה יהיה יותר בשביל הכיף. מה הבנת? זה קודם כל כנוסחה, פורמולה, זה הנוסחה. מה אתה מבין? הבנתי את התיאוריה, אבל... מה התיאוריה אומרת? מה התיאוריה אומרת? היא רגעות בולי הגיונית? אמרנו את זה כבר הרגע. לא, אז מה? תחזור עוד פעם, שיהיה מסודר. שאם אני אראה את הסירוב שלה כמשהו חיובי בכך, כלומר, אם אני אראה את הדברים טובים בזה שאני לבד, אז אני לא... לא רק בזה שאתה לבד, לא רק בזה שאתה לבד, בזה שהיא גם אומרת לך שהיא לא רוצה אותך. כן, אז אני אגיד יופי, אז אני... כי יש מישהו שהוא לבד בלי שהוא ניסה. זאת אומרת, יש אפילו דיתרון בזה שאני אנסה והיא תגיד לי שהיא לא רוצה. יש אפילו יותר זה דיתרון. נכון. עכשיו, לאיפה זה מוביל אותנו? עכשיו, האם אתה חושב שיש אופציה נוספת? אתה מכיר אופציה נוספת? כאילו נראה שיש הרבה אופציה. לא, אופציה נוספת, איך אתה יכול להתחיל עם בחורה בלי לפחד? אפשר לפחד ולהתחיל איתה. כן, אבל אתה לא רוצה את זה. זה אמרת לפני שנה שאתה לא רוצה, לא? לא עובד, אבל... לא, אתה לא רוצה את האופציה הזאת. אוקיי, לא, האם אתה חושב, אני רוצה להביא אותך להבנה, שתבין, שכדי שאתה תוכל להתחיל עם הבחורה בלי לפחד, מחויב שתמצא מה טוב בלהיות לבד. אוקיי. ושאם לא תמצא מה טוב בלהיות לבד, מחויב שתפחד מזה שהיא תגיד לך לא, ומחויב שבדרך כלל שזה גם לא יעבוד. אז בעצם השיחה עוברת למה טוב בחיים שלי כמו שהם, בלי הדבר הזה. לא, חכה, עוד לא, עוד הבנה, תראה, עוד פעם. אני רוצה שאחרי השיחה הזאת, לאלץ אותך לעשות משהו. המשהו הוא לרשום למה אני רוצה ששום בחורה לא תרצה אותי, ולמצוא לזה לכתוב ספר. למה עדיף להישאר לבד? למלא על זה ספר, אוקיי? למה עדיף שנדעו אותי? למה עדיף להישאר לבד? למה עדיף שחברים שיצחקו עליי? אני רוצה שתכתוב על זה ספר. עכשיו, איך אני אגרום לך לכתוב על זה את הספר? על ידי זה שאני אסביר לך שאתה חייב לכתוב אותו. ואיך אני מסביר לך שאתה חייב לכתוב אותו? אני מנסה להסביר לך משהו. אם אתה לא תבין למה זה טוב, למה זה יותר טוב שתהיה לבד, אם לא תבין את זה, מה שיקרה... זה שאתה תמשיך לחשוב שאתה חייב את הבחורה, ואז שאתה מדבר איתה, אתה תשדר שאתה חייב, ואז זה יארס עוד פעם. זה אני מבין. מה אתה מבין? אני רוצה שזה יהיה כאילו סגור, שכל הפוקוס שלך יהיה לכיוון של למצוא מה טוב ב... בלהיות לבד. כן. בלהיות לבד. אוקיי, מה אתה מבין? אני מבין. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. רגע, למה זה טוב להיות לבד, או למה זה טוב שיסרבו לו? למה זה טוב שיסרבו לך ושתהיה לבד? זה לא שאתה דברים שרבו? לא, לא, זה לא. ככה לבד בלי שיסרבו לי. לא, לא, זה גם טוב שיסרבו לי. מה טוב בסיבו שיסרבו לי? אני רוצה, אני... לא עולה לי שום דבר. בסדר, אמרנו שאת לא יצירתית מספיק. גם לי לא עולה. מה רע בזה? לי עולה, לי עולה. אם לא, עכשיו תקשיב טוב. המקל והשוט. תקשיב, אם לא תמצא מה טוב בזה שסרבו לך, העונש שתקבל, ושכל פעם שתפנה לבחורה, אתה שר תרעד, אז יצרב לך. נכון. הבנת? אתה חייב למצוא מה טוב בזה שהיא תסרב לי. חייב למצוא, חייב. אם לא... יכול להיות שזה לא טוב, שזה פחות, כאילו... לא מעניין אותי כלום. אתה חייב למצוא מה טוב בזה שיצרב לך. לא יודע איך צריך... תמצא. יכול להיות שזה חייב, אבל... בוא נדבר על זה, בוא נברר את זה. תבין, אם אתה... אני רוצה שזה יהיה ברור. ההיגיון ברור, ההיגיון מאוד לא, יש פה עונש, אני רוצה שתבין את הסנקציה. אוקיי. אם לא תמצא מה טוב בזה שהיא תסרב לך... אז אני בהכרח אפחד שאני אדבר. ויכול להיות יותר גרוע מזה, שאתה גם תפחד להתחיל איתה. כן. כדי להגיד, אולי יצרב לי. ואני בשום פנים באופן לא מוכן לקבל שהיא יצרב לי. נכון. יפה. ולכן, אתה חייב מתחת לקש, איכשהו, לא יודע, תמציא פילים, תתחיל לעזות הזיות, ייקח כדורים פסיכיאטריים, לא יודע מה. אתה צריך להגיע איכשהו לשכנע את עצמך שאני רוצה שיצרב, אני גם רוצה שיצרב לי, ואפילו יותר טוב שיצרב לי. אוקיי. מה אתה מבין? שאני צריך טוב על דף לנסות למצוא מה טוב בזה שאני לבד. לא. לא? לא, הוא יבין. כן, מה טוב בזה ש... שהבחורה תגיד לך לא, לא רק בזה שאתה לבד. זה שאתה לבד זה ברור שאתה צריך למצוא מה טוב. מה טוב בזה, אתה עכשיו רואה מישהי, אתה צריך למצוא מה טוב בזה שהיא תגיד לי שהיא לא רוצה אותי. אוקיי.
איך שהוא תמצא את זה, לא, אתה חייב למצוא את זה. ואתה גם חייב להשתכנע שזה נכון. שזה גם נכון. כי אם לא, אתה פשוט פחד להתחיל את זה. כן. אם אתה תשתכנע שזה רק טוב שהיא תסרב לך, אז לא תפנה אליה. או כשתפנה אליה, אתה מראש תגרום לה לסרב לך. אבל אתה אל תדאג, מה טוב בזה שהיא, שהיא לא תסרב לך, זה אתה כבר יודע. עכשיו אתה צריך למצוא מה טוב בזה שהיא תסרב לך. אני רוצה להביא אותך להבנה, הערה, שתבין שמחויב המציאות, שאתה תבין מה טוב בזה שיגידו לך לא. מה טוב בזה שישפילו אותך, מה טוב בזה שיגבו לך באגו, מה טוב בזה שתישאר לבד. יש לי כמה דוגמאות, אבל אני לא מאמין לזה, כי אני כאילו איפשהו... אני לא מבקש תשובות לשאלות. אני רציתי קודם כל להביא אותך להבנה הזאת ושתהיה ברורה. מה הבנת? אני צריך למצוא למה טוב שיצרב לי ולמה טוב שאני אשאר לבד. ואם לא, איזה עונש תקבל? אז אני אפחד להתחיל איתה ו... אתה מבין? זהו, זה צריך להיות ברור, יפה. עכשיו איפה התקדמנו? למצוא מה טוב בזה שהיא צריך. נו, מי יכול למצוא מה טוב? מה טוב בזה שהמחורה תסרבה? מה טוב בזה? אה, יתן, אמרנו את השיטה. מה זה מראה בזה? חכה. היא הביאה פה שיטה. מה טוב שהוא לבד? לא, מה טוב שהוא לבד אנחנו נמצא. מה טוב שהוא לבד, יש פחות חשבון חשמל. מה טוב שהיא צריך? הנה הוא מומחה בלהסביר לך מה טוב בלבד. הנה אפילו הביא לך את התוספת חופש. לא, הוא רוצה מה טוב משהו נוסף. מה טוב בזה שבחורה אומרת לו לא, שהיא לא רוצה אותו. תתחיל ממה רע בזה. רגע, רגע, אנחנו כל כך מגדירים מטרה. מה אנחנו מחפשים? מה אנחנו מחפשים בחדר? מחפשים, יש פה בעולם המון רעיונות, המון תיאוריות, אנחנו מחפשים את התיאוריה שאומרת מה טוב בזה שבחורה תגיד לך לא. זה אומר שאני בעל אישיות ואני יודע לקבל אותה גם בלא, אז בסדר. לא, זה יודע לקבל, אבל למה שהוא, איזה אינטרס יכול להיות לו שהוא ירצה שהיא תגיד לו לא? שהוא רק מרגיש מענה אולי. אולי הוא מרגיש יותר חזק ממנה. אבל הוא לא מרגיש יותר חזק ממנה. אם הוא מרגיש פחות... תעצור, תעצור. הוא מרגיש יותר חזק ממנה? לא, אבל אתה נשאר תמיד באופציות. מה עשיתי עם האופציות? אתה רוצה לממש את האופציות. נכון. הכל מהאופ. לא, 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 לא. כן. קודם כל שאומרים לי לא בחיים, זה סימן שניסיתי. רגע, תעצרו שנייה, תעצרו. יש לו, הוא לא כבר, הוא לא צריך את הסימן. יש לו כבר, יש לו מספיק סימנים. לא, אני חושב, לפי דעתי יש פה פספוס. רגע, תעצור, אני רגע רוצה לחדד את השאלה. אבל אני רוצה להגיד משהו שלי. בוא נגיד את השאלה. כן, מה? לפי דעתי הוא אפילו לא מגיע לאופציה הזאת. זאת אומרת, אפילו את הצעד הראשון לכיוון הוא לא עושה. למה הוא עושה, עושה? לא משנה, לא משנה. אני שואל תכלס, מה טוב בכל המהלך הקיים? מה טוב בזה שהבן אדם לבד? מה טוב בזה שבחורה אומרת לו? מה טוב בזה? הוא צריך... ואני אחדד את השאלה עוד יותר, מה טוב בזה שהוא גם מרגיש פגוע מזה שהבחורה אומרת לו לא? זה כבר יותר קצת. שהוא פגוע? זה מחזק. זה מראה לי איפה אני נמצא מבחינת המנות שלי. רגע, רגע. מה, תגידי מאיפה את ואיזה תשורות? כן, כן, מה אתה אומר? אולי... היא יש לה מפגשים בסוף שבוע. איך יש לה גם... אני רואה שלה תשובות טובות. נו? אחר כך רק נבדוק אם זה עובד גם אצלך. אוקיי. תציע, בוא נראה. רגע, נו, מה אתה אומר? אמרתי, אולי שזה מראה לי איפה אני נמצא מבחינת האמונות שלי והמחסומים, זה כאילו... אז אתה סובל עוד פעם. נכון. זה כאילו כמו, אז תלך למישהו ברחוב, תגיד לו להרפיק לך. זה שאני נשאר חופשי אולי, לא יודע. לא, אבל אתה נשאר חופשי בלי מה שאתה רוצה. נכון. אז זה לא נתן. אבל זה תמיד יהיה. בוא נקצין, מה טוב בלסבול? בוא נלך על הכי גרוע, מה טוב בלסבול? מחשל אותי. איפה זה מחשל אותך? זה דוחף אותך לאיש. לא מחשל אותו, זה מייאש אותו. לא מחשל אותו, זה מייאש אותו. סימן שאתה חייב. כשהיא ברזל, אתה יכול לחשל אותו, אבל אם תחשל אותו יותר מדי, לא יישאר ברזל. נכון. תבין? נפה. זה שום מקום, הוא מתמוסס ויוצא ממנו משהו. הוא כבר יקבל את המציאות כמו שהיא. בסוף פה אין כלום. הוא כבר יקבל את המציאות כמו שהיא. זה לא יהיה בטוב של המציאות. הוא כבר יקבל את מה שיש בזה. לא, בן אדם מת לא סובל, זה סימן שאתה... אתה זוכר מה אמרתי לך פעם? הדבר שהכי קשה לך? מה הכי קשה לך? כס, בוז. מה עם הטלטל? להסתכל במראה... כן. על החסרונות. נכון. ועל
בחורה שאומרת לך לא, עושה לך שירות. היא תאלץ אותך להסתכל לחסרונות שלך ולקבל אותם. תכריח אותך בגלגול הזה, אתה יום אחד תסתכל במראה, תראה את החסרונות ותדע לעשות איתם שלום. אתה בורח מהחסרונות. תראה, אני, זה נוצר, אני ניווטתי את זה לשם, לא תכננתי, זה יצא לשם. תסתכל, תראה, אתה... אתה בעיקרון... לא תורדים, אנחנו לא תורדים. רק בבקשה בשקט, הבנו שהגעת, אבל בבקשה בשקט. תסתכל. הנה, הנה, אתה צריך להתקן את כולם שהגעת? הנה, הוא לא מבין. אנחנו באמצע וידאו עכשיו. תשתה מים. טוב, תסתכל עוד פעם. אני רוצה לתת לך פרספקטיבה אחרת על החיים. תראה, אתה חי פה כמה שנים אתה מתכנן לחיות בעיקרון, בערכות שלך? בערכות הזהירות? עוד 10. 10 זהו, סגור? 10 אני רואה אותך למטה ברחוב? כאילו את הגופה? לא מתכנן למות ברחוב הזה, אבל... לא, למה 10? אני לא חייתה עוד 10 שנים מעורר זה? מה השאלה? נגיד 70 שנה, נגיד. תן 70 שנה. לא, נגיד תן 70, 80 שנה, נגיד 70, או לא, 80 זה יותר מדי, נגיד 70. עכשיו, אתה מסתכל, אני רוצה להביא אותך למצב שכשבחורה אומרת לך לא, שאתה תחווה חוויה רוחנית אסטרונומית. עד כדי כך, שיבוא יום שאתה תלך להתחיל עם בחורות רק כדי שיגידו לך לא. כמו שיש בה, שהיו אנשים שהיו מחפשים ביזיונות. כאילו עושים דברים בכוונה כדי שיקללו אותם. כאילו, עכשיו בוא תבין. אתה... אבל שיש פה אוונטה. לא משנה, עזוב, אני מנסה להראות לו את הצד, תראה. אתה רוצה את הבחורה. עכשיו, אתה בעיקרון הולך למות, אוקיי? מוקדם או במאוחר. ויש משהו שיותר טוב מהבחורה. מה שיותר טוב מהבחורה זה שפעם אחת תצליח לראות את החסרונות שלך ולאהוב אותם. עכשיו, הסיבה המרכזית שבשבילה אתה מחפש בחורה,